דיברנו על בעיות, דיברנו על הרבה בעיות שיש, וכל בעיה שאתה רוצה להתמודד איתה, אתה מבין שהיא נובעת ממקום יותר עמוק. חילקנו את זה לשלושה חלקים. אמרנו, יש את החלק שהנגלה, שכולם קוראים לו הבעיה, זה הבעיה, נכון? פה זה השורש של הבעיה, פה זה השורש של הבעיה, ואמרנו שפה יש את השורש הנסתר, הסמוי של הבעיה. בסדר? בתת מודע אולי, נכון? בסדר? אתם איתי? כן. זוכרים, נכון? אנחנו מתקדמים. אמרנו שאם אתה תפתור פה את הבעיה, שכל מה שיכול, למרות שאנחנו קוראים להם בעיות, הם בעצם פתרונות, נכון? אז כל דבר שתפתור פה, הוא בעצם יצא לך בעוצמה חדשה מההתחלה. כלומר, מכיוון שלבעיה קוראים עצלנות, לבעיה קוראים עצלנות, זה לא בעיה, עצלנות זה פתרון לזה למשהו הרבה יותר גדול שקיים. בסדר? נקרא לזה פה כמו משאבת התשוקה, איזה מקום כזה גדול של גיל שמתפתה בדבר כזה. בסדר? יש? יופי. אמרתי בחצי רמז שנדבר על זה לאחד הפעמים הבאות, אם אנחנו רוצים לגלות משהו, אני צריך לגלות מה אני מרוויח מזה. מה אני מרוויח מזה? למה זה קיים לי? אני אתן דוגמה, אחד החבר'ה ניגש אליי השבוע, לא השבוע, לפני, סליחה, 3 שבוע, לא זוכר מתי זה היה, אמר לי, קשה לי כי... אתה יודע מה, אני אתן את זה. ככה בסיפורים כאלה, זה בחוף לא מפה, אבל לי קשה לי כי חברה שלי עזבה אותי לפני שבוע ואני לא יודע מה לעשות. כואב לי, קשה לי, אחרי שהוא גמר את כל הקשה לי. כאילו, טוב, עכשיו תגיד לי מה אתה מרוויח? מה אתה מרוויח מזה שהיא עזבה אותך? קפץ. מה הרווחת מזה שהיא עזבה אותך? מה הרווחת? כי רק אם תבין מה הרווחת מזה, אתה תדע למה אתה נמצא שם. מה אתה מרוויח מזה שאתה מעשן? מה אתה מרוויח מזה שאתה כל דבר אחר? אם תבין מה אתה מרוויח, תוכל לטפל ביסוד שממנו אתה פותר את הבעיה דווקא. ועד יותר להגיע למקום הנמוך, להגיע לשורשים של הדבר. כן. אז מה אתה מרוויח, מה הרווחת מהדבר שעשית, או מה אתה תרוויח מאחרי מה שקרה? כאילו, מה הוא מרוויח משהוא היה איתה, או מה שהוא מרוויח כשהוא לא איתה? לא הבנתי מה הוא מרוויח. 3 דוגמאות. אדם לוקח סמים. אני מת לעזוב את זה. אתה תגיד לו, עכשיו תסביר למה אתה לא רוצה לעזוב את זה. עד שלא תבין למה אתה לא רוצה לעזוב, לא תבין למה אתה רוצה לעזוב. דוגמה שנייה. אדם שקרן פתולוגי. שקרן כל הזמן. בלי שהוא שם לב, סליחה, לא שקרן, מגזים, ספר סיפור מגזים. אוהב להגזים. מה אתה מרוויח מזה? לא מרוויח כלום. מה אתה מרוויח? עד שלא תבין מה אתה מרוויח, לא תוכל לצאת מזה. אני לא מרוויח כלום, החיים שלי בזבל. מה אתה מרוויח? עוד דוגמאות. אז נתת דוגמה עם אישה מוכה. מה את מרוויחה מזה? עד שלא תביני מה את מרוויחה מהאישה מוכה, מזה שאת מוכה! עכשיו יקפצו כל הפמיניסטים ויגידו, אישה מוכה מרוויחה? לא מבינות כלום בפסיכולוגיה. בטח, אחרת היא לא הייתה נשארת שנייה. למה את נשארת איתו? כי הוא מאיים עליי. אז לא יודע, תבחרי אותו. מה את מרוויחה? עמוק על זה, זה דק. אבל זה עמוק בנפש, מה אתה מרוויח מזה? בסדר? כן. אם אנחנו נדע מה אנחנו מרוויחים, אז אפשר לעלות על הבעיה, שגורם את הפתרון, לא הבנתי. כן. זה יכול לצאת מזה, על הדבר מהצד. איך אני יכול להבין מה הבעיה? ככה תמיד הבעיה. תן דוגמה למשל, ונענה. הנה למשל אני מעשן. כן. אז איך אני יכול לדעת מה הבעיה? אתה רוצה להפסיק לעשן? לא, בכללי, אני שואל, אתה רוצה להפסיק לעשן? בינתיים לא. מה? בינתיים לא. זה לא בעיה. לא בעיה? אתה רוצה להפסיק לעשן? אני שואל, כאילו, אם אני יודע מה אני מרוויח מהבעיה, אבל תקשיב, מה אני מרוויח מהבעיה? תן לי דוגמה לבעיה. לא קם לתפילה. לא שמעתי? לא קם לתפילה. מצוין, אתה רוצה לקום? כן. אז תקום. לא. זה דיון. אנחנו לומדים גמרא. למה אתה לא קם?
אתה רוצה, לא? אז תקום. ככה החיים היו קשים, לא יודע. מצוין! אז למה אתה לא קם? כי? חיים קשים? כי? אני עייף, לא יודע מה. רגע, הסיבות למה אני לא קם. היום אתה עייף? מצוין. עכשיו אתה עייף, כן, ואתה עדיין רוצה לקום? כן, אז תקום. למרות שאני עייף. כן, ככה אמרת. אלא כנראה יש משהו מאוד עמוק בנפש, שלמרות שאתה אומר אני רוצה לקום, יש אני רוצה אחר. הוא יותר חזק. למרות שאתה אומר אני רוצה להפסיק לעשן, יש אני רוצה מאוד מאוד פנימי, שאני רוצה להרגיש גבר, סתם נתתי דוגמה. הוא יותר חזק ממנו. ולמרות שאתה מאוד מאוד רוצה להפסיק לעשן, יש מצב את השני, אני רוצה להרגיש גבר שהוא פנימי, אתה לא תרגיש אותו. או שאני רוצה הערכה, או שאני רוצה הגנה, או מיליון דברים אחרים. הוא כל כך חזק שהוא לא ייתן לך לצאת מזה. אני לא רוצה להיות גאוותן. מצוין, אני לא רוצה, ואני לא רוצה, ואני לא רוצה להיות גאוותן. אבל הגאווה היא כזאת הגנה! שאתה לא מסוגל, היא מגינה כל רגע. היא מגינה כל רגע. ועד שאתה לא תמקד את זה, אתה לא תצליח לצאת, כי היא הרבה יותר חזקה, והיא נסתרת. והיא נסתרת הרבה פעמים. כי במקרה, את זה אתה רואה. את זה אתה יכול איכשהו לחוש, זה העולם הפנימי הנסתר. בסדר? כן. יש בעיות שאי אפשר להכליל אותן בתוך העץ הזה, כמו בעיה שאני מעשן, בעיה שאני עושה סמים. זה בעיות שבאו עליך. נגיד, חלית במשהו. מה? נגיד, חלית במשהו. סרטן, אפשר להגיד. אתה כן יכול להכליל את זה שם? זה לא משהו שבא, אבל זה לא משהו שבא מ... אני הולך איתך. חלית בסרטן. אוקיי. נכון? מה השאלה הראשונה צריך לשאול? למה זה קרה לי? אוקיי, למה? גם, למה אני מרוויח? מה אני מרוויח? מה הבעיה? מה הבעיה בזה שחלית בסרטן? סובל. מה? סובל. מחלה סופנית. מה, יוצא לך מזה? אתם יודעים, החיים זה מחלה סופנית. כולם. מה לעשות? אבל שים את זה. חליתי בסרטן. עכשיו, מה השאלה הראשונה שאני צריך לשאול? מה אני מרוויח? אני יכול להגיד לך שנראה לי ש-99%, אני לא רוצה להגיד 100, כי זה מסוכן להגיד 100%. אני רק נזהר בלשוני. נראה לי מעל 95% חולי סרטן, אומרים שהמחלה היא מתנה. אתה יודע? מה? אומרים שהמחלה היא מתנה. אנשים מעריכים, אבל אני מעריך. תראו, ספרים. מי שמת לא אמר את זה. מה? מי שמת לא אמר את זה. איפה אתה יודע? הוא מת. ולפני הוא לא דיבר יומיים שלושה? ולפני הוא לא דיבר יומיים שלושה? לא, תחילה על השטות. אתה אומר את זה מסברה, ותראה שכמעט כולם, אמרתי 95%. אתה יודע למה? כי כמעט כולם אומרים, החיים שלי היו על ציר הפוך. וזה איפס אותי, גם אם הרווחתי רק 4 שנים על ציר טוב. כי אם לא, הייתי מעביר 70 שנה לא אני! ולפחות היה לי 5 שנים אני. תקראו קצת, תראו כמעט כל מי שנגעתי בספר. כשנדבר על מחלה, אני אומר, קיבלתי מתנה. אני יכול לתת שמות. שמעתם את השם? לא הבנתי אבל מה המתנה? מה? לא משנה, צריך ללמוד את זה. שמעתם את השמות שאני מדבר עליהם? פינקי, זוהר, לא מכירים. זה גם כל העולם, ספרים מכל העולם. ביירון קייקי. מה מי שלו? מה? 5% שלו, מה תגיד עליהם? אלה שזה לא ייפס אותם, הם היו מאופסים כבר לפני זה, וזה פשוט בא אליהם ככה. מה אתה רוצה שאני אגיד? מה השאלה? אמרת מה הם מרוויחים מזה? אמרתי שהשאלה הראשונה שאתה צריך לשאול את עצמך, תמיד מה אתה מרוויח? תמיד. זה לא קשור לאם אתה יודע שהרווחת או אתה לא יודע. אני המשכתי ואמרתי שרובם גם יודעים את זה. אני אומר שעל כל שאלה אתה צריך לשאול מה אני מרוויח מזה. סתם, עזבו רגע את זה. שיעור י' בבניין אישיות. זה לא הנושא של השיעור פתיחה. כל דבר שבא לך בחיים, תעצור תשאל מה אני מרוויח. אבל הוא כבר קרה! זה קצת אנוכי. אז עכשיו תשאל מה אני מקבל מזה, מה אני מרוויח, מה אני מוציא מזה. כבר קרה שהיא עזבה אותך. עכשיו מה יש? 3 אפשרויות. לבכות כל היום, או לחשוב, צריך
ראשית אני לא אגיד עכשיו, מה אני מקבל מזה, מה הרווחתי מזה? כבר קיבלת את המחלה, אז עכשיו מה יש לך לעשות? לבכות כל היום, איש של עבר, או לשאול מה אני מקבל מזה, מה אני מוציא מזה, מה יצא לי מזה, איש של עתיד. וכל הזמן מדבר על האיש של העבר או על האיש של העתיד. עכשיו זה לא קשור לזה, שים את זה בצד, זה שיעור אחר. כל דבר שקורה לך בחיים, תעצור, תשאל, הבנתי, מה אני יוצא עם זה? אתה יודע מה זה קרה? אתה יודע מה? גם אם לא! אני הולך איתה היפותטית. רק בוא נבין רגע, שנסתכל אחורה, אוי, למה זה קרה לי, איזה מסכן אני, איזה אני כל כך עצוב. זה הדבר הכי גרוע שיש, נכון? אז תמיד אני צריך להסתכל, הבנתי, זאת המציאות, מה עכשיו? זה תמיד, עזוב רגע, זה לא קשור, אני אומר, רוב החולים גם יודעים את זה! הם אומרים את זה! כן. אבל זה לא הנושא של השיעור הראשון? אבל הוא הביא את זה בתור שאלה על הנושא הזה. לא, שאל, הוא אמר, יש לי חיסרון, יש לי סרטן. אני אמרתי, מי אמר זה חיסרון? אתה חולה? יש לך מציאות. ואז אמרתי, רוב האנשים אפילו לא קוראים לזה חיסרון. הבאתי את זה כדוגמה, בסדר? דוגמה, יש לך חיסרון, אתה יודע למה? נולדת ירושלים. יש לו חיסרון, הוא נולד ברעננה. רעננה, לא? רעננה. יש לו חיסרון, נולד בלונדין. יש לו חיסרון, אתה עם חיידק. ולא יש חיסרון והוא עם דם כזה, ולא יש חיסרון, לי בכלל יש חיסרון, אני יודע, סוג דם A-. סוג דם מאוד נדיב, A-. אני ממציא, בן אדם למשל נכה או גודש, זה לא חיסרון? במידה פרטית? בן אדם עם גאווה זה חיסרון? איפה יותר? איפה יותר? זה שלא הולך או זה שיש לו גאווה? זה שלא הולך. זה שלא הולך? כן? ראית כאלה שלך? כן. הבנתי מה שייך לשאול מה אני מרוויח מזה, מהתנהגויות שאני, כאילו, מדברים שאני רוצה לשנות בעצמי, או כאילו, מה שייך לשאול מה אני מרוויח מזה באירועים כאילו שקורים בחיים, כאילו, זה אירוע, זה לא אני בחרתי שהוא יקרה. לא הבנתי כאילו, לא הבנתי זה אירוע שקרה לא בחרתי שיקרה, מה אני מרוויח מזה? מה זה משנה, כאילו, לא... מה זה משנה? שלוש מצפים. או שאני מפקיר כאשתקד, ובוכה על זה שאין לי את היכולות האלה. אדם עף מסיירת מטכ"ל. עכשיו הוא כל יום מקטר, איזה באסה, למה לא זה, למה לא זה, הבנתי, למדתי מזה, עכשיו שלדג, אני אהיה מצוין, עכשיו במגלן, אני אהיה מצוין. עכשיו, זה סתם דוגמה קטנה, זה עדינה לזה, כאילו, האם אתה עסוק בעבר או בעתיד, אבל זה לא הנושא שלנו. אתם מושכים אותי... לא, אבל זה שתי סקלות שונות. אחד אתה שואל מה אני מרוויח מזה, זאת אומרת, מה למדתי ממה שקרה, או מה אני לומד מהסיטואציות שלי בחיים. לא רק מה אני לומד, אלא מה הרווחתי. מה לא היה לי לפני כן, ובזכות זה הרווחתי. בסדר, אבל איך זה קשור ל... זה לא קשור, אמרתי, סתם שאלתם שאלה שקשורה לשיעור עשירי בערך שנדבר בבניין אישיות, זה לא קשור אחד לשני. אבל אתה נותן פה סיבה ותוצאה באמצע. אתה אומר, הבן אדם מעשן בגלל שיש לו משהו בנפש שחסר לו או משהו כזה. עכשיו אנחנו אומרים, יש חסרונות שהם באים... לא אמרתי שאדם בלונדיני בגלל חיסרון בנפש. אבל בלונדיני זה לא חיסרון, אבל כשבן אדם חסר לו יד, זה חיסרון. מי הגדיר את זה כחיסרון? אני. למה בן אדם מבלי יד הוא חיסרון חסר? יש לו יד אחת, זה פה שתיים. בן אדם יד. בגלל שאתה בן אדם עם גאווה תגדיר חסר? הרב, איך תגדיר מה זה חסר? יותר מדי? אפילו גאווה קטנה. לא יודע למדוד את זה. לא משנה, אבל הוא כבר חסר. וגם אדם עם קנאה הוא חסר. גם אדם חסר, כן, אז כולם חסר. אז אין חסר. לא, יש את האידיאלי. מה זה אידיאלי? אבל הוא חסר בזה, והוא חסר בזה, והוא חסר בזה, והוא חסר בזה. אבל זה שיעורים הבאים בבניין אישיות. הוא חסר, היית איך הוא נראה, והוא אשכנזי, זה החיסרון הכי גדול. והוא תימני, זה בכלל חיסרון שלא יהיה. לא זה, כולם חסרים. אתה יודע איזה אבא יש לו? אתה יודע באיזה משפחה הוא גדל? אתה יודע איזה אלנקה? אתה יודע זה, אתה יודע, כולם חסרים! הוא קנאי, והוא תאוותן, והוא בעריות כל הזמן, והוא בסליחת זרע לבטלה, והוא באינטרנט, כולם חסרים! הבנת? אבל זה שיעור אחר, זה לא הנושא. אתם רוצים להתעכב, מה, זה סלט אחד גדול? שאלות לנושא?
כן, לנושא. זה לא אגואיסטי לחשוב שכל דבר אני מרוויח ממנו משהו? למה זה אגואיסט? תעשו את המילה אגואיסט. לחשוב תמיד על עצמי במרכז. הפוך. אתה חושב מה אני מרוויח מזה, אתה רוצה לומר שתשבריחו במרכז. איך? למה זה קרה? הוא חביא לי זה כאילו. מאיפה זה קרה? אם אין ריבונו של עולם, אתה צודק בשאלה, מי אמר שזה טוב לי? אבל אם יש ריבונו של עולם, אז הכל הוא טוב. בסדר? בואו נמשיך. אנחנו התחלנו להתקדם, זה היה חזרה על שיעור שעבר. התחלנו לדבר ודיברנו על תמונות, נכון? אני נכנס רגע עכשיו במהירות לכל תמונה, לנסות לפרק אותה, ועכשיו לדעת מה קורה שהיא תופסת את מרכז החיים. אנחנו מתחילים לדבר על רואים מה שאני שם? מה? מה זה שכל? שכל אצלנו, לרוב האנשים בהתבוננות, זה הדבר החשוב ביותר שקיים אצלך, דבר שמחיה אותך, בונה אותך, יוצר אותך, דוחף אותך, מגדל אותך. אבל אנחנו עכשיו צריכים ללכת ולנסות להבין איך השכל עובד, מה היסוד הזה שהוא יוצר אצלך, מה קרה? מה היסוד הזה שהוא יוצר אצלך, מה החסרונות ומה היתרונות. אז בוא נראה, איך השכל עובד. תפקיד השכל זה תמיד, כל דבר שהוא רואה הוא יטיל בו, על ידי הלא הוא יודע מה כן. אף אחד לא יודע מה זה. מה זה שחור? לא יודעים להגיד מה זה לא. ולא יודעים להגיד מה זה כן. השכל לעולם לא יכול להגדיר משהו כן. מה? מה זה צבע שחור? צבע זה גם אדום. מה זה שחור? אתה לעולם לא יכול להגדיר משהו, אתה יכול רק להגדיר מה הוא לא. לדוגמה, אני אגיד לך, כשאני יגיע, אני רוצה שניפגש ביחד בתחנת הרכבת בתל אביב. איך תזהה אותי? אני אבוא עם מעיל אדום, כובע צהוב, ויחזיק עיתון מתחת לבית השם. אתה אומר לך, כן. זה לא, או מעיל אדום, אבל כובע לא צהוב, זה לא, או מעיל אדום, כובע, אבל אין לו עיתון, זה לא, או הנה זהו. ככה השכל עובד על כל מחשבה. כל מחשבה. המחשבה, החושים מביאים את זה לשכל, בורר מה לא, זה. והשכל תמיד יעבוד על ידי זה שהוא שולל את מה שהוא לא. אבל כי מה שלא מטיל ספק. הוא כל הזמן יהיה בתהליך שלם של הטלת ספק בדבר, הטלת עוד ספק בדבר, וככל שהוא יותר יטיל ספק, הוא ינסה להגיע עוד ועוד לדבר הזה. הוא יטיל עוד ספקות ועוד ספקות, כל הזמן יזיז את מה שלא עד שהוא יגיע לדבר הנקודתי. רגע, כלומר, תפקיד השכל הוא להטיל ספק בכל דבר. נקודה ראשונה, כן. אמרתי שהשכל בורר כמו שאתה אומר, כי מה שלא הוא יותר מאשר מה שכן. אתה חפש את האדם אחד מתוך כלל האנשים, אתה חפש את הצבע אחד מתוך כלל הצבעים, אז זה הרבה יותר לא מאשר כן. מה אתה רוצה להסביר? לא, שזה לא, השכל מסביר את זה, כאילו, מוצא את הדבר הזה, כי הוא... אתה מסביר לי למה זה הגיוני שהשכל יעבוד ככה? מסכים, זה ריבונו של עולם בנה אותו ככה. לא, פשוט, מסכים. נכון, ולכן השכל, אוטומטית לזה שהוא כל הזמן שולל, הוא תמיד עסוק בחיפוש. את הדבר הבא. מה יקרה שאתה תתחיל להיפגש עם מישהי? אם אתה מתחיל לחפש בשכל אם מתאימה לך, מה אתה עסוק כל הזמן? למצוא למה היא לא. למה לא? כי זה תפקיד השכל. לא, תבינו, אתה לעולם לא תמצא זוגיות בשכל. כי כל רגע אתה עסוק בלמה לא. הנה, גם... הנה מצאנו עכשיו את הלא. הנה עוד מה מצאנו אותך. יצאנו אותך. אתה כל רגע תהיה בספקות. אז דבר ראשון של השכל שאמרנו שכל הזמן עסוק בלהטיל ספק. כן. אמרת ששחור השכל מגדיר, לדוגמה שחור השכל מגדיר לפי שלילה. כן. חוסר צבע או משהו כזה. אבל לבן, איך השכל מגדיר? אני שואל אותך, מה זה צבע לבן? מה זה צבע לבן? כל הצבעים ביחד. מה? כל הצבעים ביחד.
קיבלתי תשובה. זה צבע לבן? אתם יודעים שלא. תסביר לי עכשיו שמעולם לא ראיתי צבע לבן, מה זה צבע לבן? קודם כל, כאילו... מה זה צבע? הבת הקטנה שלי לא יודעת צבעים, לא ראתה מעולם, שואלת מה זה צבע לבן, מה תגיד לה? הצבע של הקיר. זה בהיר יותר... מה? כלומר, תראה לה, אבל לא הסברת למה זה לבן. אני מבקש להסביר, לא להראות, כי להראות יצאת מהספר. לבן זה שם של לבן, היא לבד יודעת. כי אין דבר כזה לבן, אין דבר כזה לבן, זה שם שנתתי למשהו שאני רואה. מצוין, כשאתה רוצה להסביר לה את השם שנתת לצבע מסוים, איך תסביר לה? תקשיבי, את מכירה את זה? הצבע של הקיר, את רואה את הצבע של הקיר, זה... אבל לא הבנתי, כשאתה אומר את רואה את הצבע של הקיר, זה לא שאתה מסביר בשכל. זה היא רואה. כי אין דבר כזה לבן, אני לא יכול להגדיר משהו ש... אין דבר כזה לבן. אני יכול, צבע לבן זה צבע מאוד מאוד בהיר, אני מיד אומר שהוא לא משהו אחר. אם את מכירה צהוב, זה... אני מגדיר את זה בצורה אחרת, לא על ידי שלילה. תגדיר. הבנתי, צבע של הקיר. אבל הצבע של הקיר זה לא הסבר. היא עיוורת צבעים, אתה יודע שהיא ראתה טוב? אז היא אף פעם לא יודעת מה זה הצבע הלבן. אבל היא רוצה לדעת מה זה לבן, מסכנה, עיוורת צבעים, איך תסביר לה? אנשים עיוורים לא יכולים לדעת צבע, זה כל העניין. מצוין, למה לא יכולים לדעת צבע אנשים עיוורים? כי הם אף פעם לא ראו. שמת לב? מכיוון שאתה לא מסוגל להעביר את זה בשכל, כל עוד הוא לא חווה את זה, הוא לעולם לא יכול לדעת. כי בשכל אתה לא מסוגל להגדיר. מה הטעם של התפוח? לא חמוד. לא מה. תלוי איזה סוג של תפוח. מתוק. מתוק כמו שוקולד? לא מלוח. מתוק כמו סוכריה? זה כמו תפוח. תודה. כלומר, עד שאני לא אוכל תפוח, אני לא יודע מה זה תפוח. אתה לא יכול לתאר אותו. כי השכל לא מצליח לכמת אותו לקופסה שלו. כמו טעם של מים. מתוק כמו שוקולד. מה? כמו שאי אפשר להגדיר טעם של מים. לא להגדיר טעם של מים. מים. כמו כל טעם. יאללה, המשכנו. אז דבר ראשון אמרנו, השכל תמיד יטיל ספק. נקודה שנייה אמרנו בשכל, השכל הוא תמיד, כשהוא בוחן את הדברים, הוא מסתכל עליהם מבחוץ. המבט של השכל אל הדבר הוא חיצוני לו, לכן הוא לא מתרגש ממנו. אני אגיד את זה ככה, השכל הוא אדם קר ומחושב, הוא לא נפעל מהדבר. הוא לא נפעל מהדבר, ההתבוננות היא תמיד חיצונית, זה לא מפעיל אותו. זה לא מפעיל אותו. תמונה שנייה של השכל. תמונה שלישית של השכל. תסביר את השני. חשיבה שכלית, חשיבה לוגית. מכיוון שהיא לוגית, היא טורית, אני לא חלק מהחשיבה. אני יכול לחשוב עליך בלי שאני מכיר אותך ובלי שאני מרגיש הזדהות איתך. הרגש מוזיקה ביני לבין דברים אחרים, הוא לא יכול לעשות את זה. הרגש לא יכול בלי הזדהות, הרגש עובד יותר על הזדהות, בסדר? אתה לא יכול, אני אגיד ככה, אם אני אגיד לך, תחשוב על מישהו שאתה שונא, אתה מסוגל בקלות. הרגש לא יכול להיות במחלקה הזאת. למה? כי הוא עובד תמיד על הזדהות. ההזדהות הפנימית, השייכות. לעומת השכל שהוא בנפרדות. בנפרדות. עוד רגע נראה על מה התכונה הזאת היא מאוד מאוד מקרינה. סיני לא רגש? מה? סיני לא רגש? סיני רגש. אני לא יכול להתייחס לסיני רגש. סיני זה אהבה, אתה לא יכול לסתום מישהו שאתה לא מכיר. יש לצדה בכלל. לא, זה אותו צד של המטבע. אתה שונא את שמחון? למה? אבל מי שסיני גם לא אוהב. למה אתה שונא? שנאה הכי קרובה לאהבה. לא הכי קרובה, למה אתה שונא אותו? עשה משהו רע. חסר לך אנשים רעים בעולם? לא. את היטלר אתה שונא? שטויות. אתה שונא את היטלר? כן. שנאה? נראה לי שאתה חבר, אתה שונא אותו. כי אתה לא מכיר את היטלר. אתה לא מסוגל לשנוא אותו. תראה, אתה מנסה להתחבר. אתה מנסה להתחבר. אתה שונא את חלמיניצקי? לא. לא. זה יותר חמור מכזה. אבל אני גם לא אוהב את חלמיניצקי. שמת לב? אבל אני גם לא, באותה מידה. כמו שאני לא אוהב... כי זה על אותה מידה. נכון, לא שמעתי, שני צדה במטבע. אבל זה לי כמו שלמה נשים יכולות להיות אכזריות יותר ויכולות לאהוב יותר? פשוט הרגש הקיצוני יותר. כל עוד הרגש מפותח יותר, הוא יכול לשנוא יותר, הוא יכול לאהוב יותר. אבל זה שני דברים שונים. זה שני דברים רגשיים שמגיעים לקיצוניות מסוימת. ל"ד שערי טומאה עד אפס, ל"ד שערי קדושה. אבל זה שני צדדים שונים. בטח. חוזר על אותה טענה, אני רוצה להגיד לך משהו שצריך לענות על
אתה לא מסוגל לשנוא משהו שאתה לא מכיר. אתה לא יכול להתחבר למשהו ברגש אם אתה לא מכיר אותו. אתה לא מסוגל לשנוא מישהו שאתה לא מכיר. מה הכוונה מכיר? תראה, אני אנסה לענות פה, תנסו לשמוע כולכם. אתה לא מסוגל לשנוא מישהו שאתה לא מכיר. אתה יכול לריב עם עץ? למה אתה לא יכול לריב עם עץ? אין לך תגובה. זה עץ רשע, הוא פלש לגינה. שם לב, אתה לא יכול לריב עם עץ, כי אתה אומר, כדי לריב עם מישהו צריך שהוא יהיה... אותו דבר, אתה לא יכול לשנוא מישהו שאתה לא מכיר. מה הכוונה מכיר? ככל שאתה מכיר יותר, אתה יכול יותר לאהוב, יותר לשנוא. כלומר, שככל שאתה יותר אוהב, אתה יותר שונא. ככל שאתה פחות אוהב, אתה פחות שונא. במילים אחרות, תגיד לי, X והעיגול, בסדר? אם האהבה ביניהם היא 7, אז השנאה יכולה להיות גם ברמה 7. אם האהבה שלהם היא 10, אז השנאה יכולה להיות 10. זה פוטנציאל. אבל זה לא ביחד, הרב אמר שאם אתה אוהב, אתה שונא. אם ההיכרות ביניהם היא 0, אז אין אהבה ואין שנאה. אז אין אהבה ואין שנאה. כלומר, שאהבה ושנאה הם מאותו מקום. הם מאותו מקום. ככל שאתה יותר אוהב, אתה יותר שונא. בסדר? שנאה פירושו האהבה שלא באה לידי ביטוי. אני עוד לא רגע, שנייה, בוא נעשה את זה שלב, אני קצת קידש. נעשה את זה טיפה יותר לאט. אם אנחנו מקיפים את השנאה, איך אנחנו נהיים אוהבים? את זה ש... לא, זה לא נושא, מה שרציתי להראות לך. אם אתה מכיר אותו ברמה 7, אתה מסוגל לשנוא אותו ברמה 7. זה לא ביחד. אם אני מכיר אותו ברמה 10, אני מסוגל לשנוא אותו ברמה 10, נכון? אם אני לא מכיר אותו, אני לא מסוגל לשנוא אותו. בסדר? כלומר, ככל שאני יותר מכיר, אני יכול יותר לשנוא ויכול יותר לאהוב, נכון? כן. מצוין, אפשר להתקדם? אמרנו לשלב הבא בהוכחה. שככל שאני יותר מכיר, מה פירוש המילה יותר מכיר? היכרות זה לא שאני יודע מי אתה. מחוברים יותר. היכרות יותר עמוקה. במילים אחרות, שההיכרות היא מאוד מאוד עמוקה, מה זה היכרות מאוד עמוקה? זה אומר שאנחנו כאלה, יש לנו הרבה ביחד. למה יש לי היכרות עמוקה? זה לא היכרות, זה ידיעה. היכרות עמוקה, ככל שאנחנו חברים יותר גדולים, אז ההיכרות יותר גדולה. חברים יותר גדולים, ההיכרות יותר גדולה. ככל שההיכרות יותר גדולה, זה יהיה או אהבה או שנאה, כי זה אותו דבר. שנאה זה גילוי של אהבה. אני לא יודע מה זה עניין של אהבה. הרב חיים, כן. אז אתה אומר שהאהבה, כאילו, אין דבר כזה, אהבה באה בעקבות היכרות עם הזמן? לא שמעתי? רגש כלשהו, בא עם הזמן, כאילו? זה לא יכול לבוא כקודם כל רגש ואז? לא הוצאתי את המילה רגש מהפה. לא אמרתי את המילה רגש מהפה. אבל זה לא רגש? שים את זה בצד, כן. זה דוגמה, הבנתי, אבל השאלה שלו נחשב של שאלה אחרת. כן. אם למשל, מישהו עושה ההורים שלי. מישהו מה? מישהו ירצח את ההורים שלי, אמרתי. ירצח את ההורים שלך. מישהו ירצח אותך. סתם, איזה רוצח. אני לא מכיר אותו, נכון? לא אהבתי אותו, לא עשיתי אותו. עכשיו פתאום הוא... מה אני, איך אני שונא אותו אם אני לא אוהב אותו? לא מבין. אתה מאוד אוהב את ההורים שלך. ולכן את האהבה על ההורים שלך אתה מוציא עליו. את האהבה על ההורים שלך אתה מוציא עליו. אבל הוא לא קשור לסיפור. נכון, אבל זה לא קשור לשנאה, אתה לא באמת שונא אותו. אתה רוצה שהוא יקבל את העונש. אני אתן לך... ואם תגלה אחר כך שהוא עשה את זה בלי בכוונה. תשנה משהו? אני מדבר איתך עכשיו על גורמה, אתה יודע, כמו הנאצים, שרצחו בגלל שסתם שנאו יהודים, או בגלל שאמרו להם. לא קשור לסיבה בכלל, עשו את זה. לא. אין סיבה. אם אתה עכשיו תראה פה גרמני ברחוב, תרצה להרוג? למה לא? בגלל שהוא לא אשם, סבא שלו עשה. מה? הוא לא אשם. תראה פה עכשיו יהודי בן 90 שהיה בשואה, הוא היה קפטן מחנה ראש. אתה תרצה להרוג אותו? לא שאני ארצה, שאני, לא יודע, איך אומרים, סיסטם. אתה תרצה שיהיה צדק.
צדק. נכון, אבל זה לא שנאה. זה לא אישי. אבל זה לא שנאה. גם אם... שמעת? כי זה לא... זה לא אישי. אין קשר. יש קשר אבל, להורים שלי, זה אחרת. אבל אתה רואה, מכיוון שאני, אין לי קשר אל זה, אז אני לא נפעל. אבל אם סבא שלך היה פולע ככה קם, אם סבא היה גם זוכר אותו מהמחנה, זה כבר נהיה... בואו נמשיך. אפשר הרבה להסביר את זה, אבל בואו, זה לא הנושא שלנו. עשה בשיעור? בשיעור ב'? בואו, להתקדם. יאללה, נקודה שלישית שאמרנו בשכל. חברים, אני עושה כל הזמן. נקודה שלישית שאמרנו בשכל. השכל הוא תמיד, האופן החשיבה של השכל, כשהוא רואה משהו, כשהחושים מביאים לו משהו, הוא לוקח אותו תמיד למוכר. בסדר? אם אני אשאל אתכם, מה זה? מה זה? התשובה מיד תהיה, העיניים מעבירות לראש, הראש מיד יגיד, אני מכיר את זה. אני מכיר את זה. ולכן הקושי הכי גדול זה שאתה נתקל במשהו לא מוכר. השכל, אני עושה עכשיו משפט, הוא עבד קטן של הזיכרון. אדם בלי זיכרון זה אדם שאין לו כלום, כי הוא לא יודע מה זה. מה זה זיכרון? זה שאתה אוגר לאורך כל החיים דברים, וכשאתה נתקל בהם אתה יודע לפרש אותם. אתם יודעים שילד קטן לא רוצה להכניס שום דבר לפה, לטעום. למה? עד שהוא מכיר את הטעם, ועד אחרי שהוא מכיר את הטעם, הוא רוצה לאכול. הוא לא מכיר. צריך להכיר לו את הטעמים, צריך לו פעם ראשונה לדחוף את השוקולד בכוח, כאילו, בכוח. שנייה אחר כך הוא רוצה עוד הרבה שוקולד, כי זה טעים לו. את הפעם הראשונה הוא לא רוצה. השכל פשוט לוקח משהו, החושים מעבירים לשכל, השכל רואה על ידי העיניים. הוא קולט, אבל איך הוא קולט? הוא מעביר את זה לרישום של החושים, לרישום של הזיכרון. נכון? לכן פגיעה בזיכרון, אתה לא יודע כלום. אתה לא יודע כלום, למה אתה לא יודע ללכת? מה זה זיכרון ללכת? כי זה כבר צבוע בגוף. במילים אחרות עכשיו תבינו, שככל שיש לך יותר ויותר רישומים, השכל יותר משעבד את עצמך לרישומים האלה. מה יקרה אם לשכל עכשיו יבוא משהו שהוא לא מכיר? או שהוא יתבלבל, או שהוא ילחץ. מה? לא מוצא שום דבר. או שהוא ילחץ, או שהוא לא יראה אותו בכלל. הוא לא יראה אותו בכלל. או שהוא לא יראה אותו, או שהוא ילחץ, או שהוא מיד יקטין. כלומר, השכל, עכשיו אני אגיד במילים של הרב קוק, הוא תלמיד קטן של הדמיון העמוק. מה זה ילחץ? מה הבעיה בנבואה? מה זה ילחץ? מה? ילחץ, מה זה? מה זה שכל נלחץ? מה זאת אומרת? אתה יכול גם להביא דוגמה למתי הוא לא מה זה רואה את חרדה? חרדה? מה קורה לך חרדה? אני חרד ממשהו? תסביר לי. תן לי, אתה חרד ממשהו כי? משהו... לא ידוע. אתה יכול להביא דוגמה שאתה לא רואה אותו? עוד רגע. עוד שנייה, שתי דוגמאות. אתה מבין? כי אתה רגיל לעבוד בשכל. אתה חרד. אני רואה אנשים בטירונות, עם חרדים, מה קרה? מה יהיה מחר? מה יהיה מחר? עד היום הוא ידע סדר יום. הצבא בטירונות מאפס לך את הסדר יום. אני אגיד לך מתי לקום, אני אגיד לך מתי פה. ואז תראו, אתם יודעים מה זה המפצות? מחר יוצאים למסע 90 קילו, מחר יוצאים, מחר כל רגע מישהו מדפיץ סיפור חדש. רב סרן שמועה. יש שמועה, יש... כולם מלחיצים את כולם באיזה סיר לחץ כזה. רואים את זה בגיבושים. שיחסים ללחץ. הוא לא יודע. יש אנשים שזה קרה להם שהגיעו לבחינה, ביום הראשון שהגיעו לבחינה. הוא לא... השכל עד היום ידע לסדר לו את הכל. הוא הגיע לבחינה, פתאום הכל התברדק. הוא תמיד היה מאוד שכלי, השכל מאוד סידר לו, תמיד הכל יהיה בסדר, רק תדאג. וזה, וביום שהם חוזרים הביתה, ופתאום הכל בלגן אחד גדול. השכל למשל, לעולם לא יכול להיות ראשון. כי השכל הוא תמיד תגובתי למשהו. האדם שהולך על פי השכל לעולם לא יהיה חלוץ. לעולם לא יהיה חלוץ. לעולם לא יהיה ראשוני. לעולם לא יהיה נחשוני שפורץ קדימה. כי לפרוץ קדימה צריך להיות מעבר לסרגל. זה אומר רגע, עצור, תסתכל, לא תבדוק. תראה מישהו אחר עולה מצביע את היד. אל תרים את היד ראשון, חכה רגע, לאט לאט, אל תמהר. כדי להיות נחשוני, כדי להיות חלוץ, כדי להיות פורץ דרך, צריך להיות משהו שהוא מעבר לשכל. כי השכל הוא לא ייתן לך לעולם לעשות את זה. רציתם דוגמה, מה אמרת לי? משהו שכאילו השכל מעלים אותו, לא רואה אותו.
הייתי פעם קטן, איפה זה גלגל הייתי? יצאנו כל השבט בקריית אתא לסרט. אני לא יודע איך היו מסורתים, אבל אז היה איזה גלגל כזה גדול. לא יודע איך היו מסורתים. מה? זה היה באולם מופת בקריית אתא. זה היה כיסאות כמעט כתר. מה זה אולמות של מה? זה כיסאות מפלסטיק. לא כתר, פלסטיק כאלה, רוממים כזה על הצד. לא, דברים ככה, יודעים מה כזה? לא יודע אם גם זה ככה. נכנסנו לאולם, זה היה סרט... אין לי אולי איזה אבא גנוב כזה, זה היה שהוא מפעם, אבא גנוב זה מפעם, נכון? לא יודע. לא, זה היה משהו אחר, לא זוכר. והסרט היה בו, לא, זה היה פעולה, לא זוכר. הייתי לך איזה 3-4 כאלה, כאילו, זה משהו כזה, זה... לא זוכר משהו. אני רוצה להיזכר באיזה סצנה, אני לא זוכר שבהפסקה קנו כולם עם בובגור. נו? בובגור, כן, קנו כולם, כמו פעם, אני לא יודע, גם היום עושים את זה. נראה לי שלא קונים את זה? כן? בטח, אבל לא יודע. איזה סרט? הרבה זה מהבית, טוב, אז גם היום, עם הרבה מלח. סביב ככה, זה היה איזה, לא יודע, זה היה עולם תרבות שהביא אותנו. יוצאים החוצה בהפסקה, אני אומר לכם, זה היה סרט מרגש. סרט מרגש. אבו איזה... היה סרט מרגש. אתה רואה לידי כמה חבר'ה יוצאים. ראית איזה מכות נתן לו? ראית? היא שם, היו בתיכון רוגוזין, זה היה תיכון שכרסה. לא ראית את הדמויות של זה? ראית באיזה אוטו הוא נסע? הוא אפילו לא שם לב לזה, הוא אפילו לא ראה את זה. זה חלף לו מתחת לרדאר כי הוא לא יודע לראות את זה. מה שאתה לא מכיר, אתה לא... אתה יודע מה? אני אתן דוגמה אפילו לי הפריע. זה קשור לשיעור אחר, אבל בוא ניכנס לכל זה פה עכשיו. כל חיי הייתי בצבא בתפקידים בשטח. אחד התפקידים באופן... ברור, במח"ט גולני צ'יקו, זכאי, זה היה זכאי, סליחה. הביאו אותי לתפקיד במפקדה של חטיבת גולני. קמב"ץ חטיבת גולני. קצין מבצעים של חטיבת גולני. קצין נחשב, אבל לא לאחד שאוהב לישון בשטח. זה מאוד נחשב, קצין מבצעים, עובד, תמיד המח"ט, אני נגאלתי מהתפקיד. אבל מה עוד יש שאתה מגיע לבסיס עורפי? להיות בנות. בשטח אין בנות. עלה אחת בקושי. כל הפלוגה היה 1 ו-2, אבל בבסיס העורפי יש בלי סוף בנות. זוכר את עצמי, הייתי ילד התמים הזה, שבאמת לא מבין. זוכר את עצמי, לא נוכל לחתים בכניסה ללשכה של המח"ט, המח"ט קראו שמו את זה. היום הוא מנכ"ל רשות שדות התעופה, מנכ"ל בן גוריון, לא משהו. בכניסה, כאילו, מחכה לכניסה אליו, היו לו 2 פקידות, קלאסיות פה, פקידות לשכה. והם דברו את זה, מה פה? יש לי גם ברווזיאדה כל זה. ואני עומד בצד, אני קורא כבר ברווזיאדה הזאת. חיים! ברווזיאדה הזאת. מותי לא יודע, זה מגעיל אותי הברווזיאדה. דברי כמו בן אדם, מה את רוצה? אני רוצה, זה יאללה, נוח. לא משנה, ואז אחד התאימים אומר לי, זה לא מפיר לו משפט, חיים, אתה יודע שבנות עושות זה וזה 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 וזה. אמרתי לה לא. מה, אתה לא יודע? והיא דיברה על משהו שבנות עושות ליופי שלהם. ליופי שלהם. משהו שהן עושות בפנים ליופי שלהם. אמרתי לה לא. ומה, אתה לא יודע שהן עושות זה וזה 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 וזה? אמרתי לה לא. ויצא. יצא. באותו שבוע, כל בת שעברה אמרו לי, פתאום ראיתי את זה. לא יודע, הייתי חצי שנה בחטיבה, מעולם לא ראיתי את זה פעם. כל בת שעברתי ראיתי את זה, ניגשתי לפקידות, אני זוכר את ניסה מסיד להשג עבודה. פעם האחרונה שאני מדברת איתי, על כל נושא של העולם. מעכשיו עוד זה. זה נשמע מצחיק, אבל זה כל כך כאב לי. עד אז פעם אחת לא ראיתי את זה. דבר שלא היה לי בתודעה בכלל לראות אותו. אבל פתאום זה עלה לתודעה, ועכשיו אתה רואה את זה בכל מקום. אולי אפילו עוד דוגמה. היה לי את זה פעם אחת בכיכר דוידקה בירושלים.
אנחנו לומדים, אני עומד שם ברמזור, יש שם מזרוני, לא יודע, הייתי צריך לקרוא שם איזה מזרון. ואני רואה שני ילדים, מה זה הגודל הזה? ו'? לא יודע, תלוי בו, לא יודע, משהו כזה. והולכות שם שני גברות לא לבושות כל כך. עכשיו אני גם לא שמתי לב, הוא עושה לו, תראה אותה ככה. תראה אותה. עכשיו אני עושה לו, תראה אותה, סיפור לפני 20 שנה. תראה אותה. אז לו, מה קרה? שם! מה קרה? תראה! אז הוא אומר, מסכנה קר לה. הילד השני, הוא אומר, וואו, מסכנה, בטח מה זה קרה. הוא לא הבין אפילו מה שההוא ראו, זה לא מה שהוא ראו. זה תודעה. תבינו איך אתם יוצרים את התודעה. אני אגיד בחצי מילה, תבין שכל סרט שהכנסת לראש הרס לך משהו. תבין שכל תמונה לא יפה שהכנסת לעצמך לראש, הכנסת לעצמך משהו, וזה לא ילווה אותך גם עם אשתך. אלא אם כן תשחיל תהליך של תשובה, אבל זה לא ילווה אותך גם עם אשתך. כי אתה עכשיו מוחק לעצמך את חיי הנישואים שלך. עכשיו! כי אם אתה מבין איך השכל עובד, אתה מבין שכל תמונה לא צנועה, אתה עוד רואה אותה. זה לא יעזור לך, אתה עוד רואה אותה. כי ככה עובד השכל. ואתה עוד רואה, ושעכשיו תראה תמונה לא צנועה, או שאפילו תזכה לראות את אשתך בקדושה! ומיד תהיה מקבילה לתמונה לא צנועה. אבל עזבו, זה רק איך השכל עובד. עוד נקודה אחרונה בשכל, קשור לזה? כן. מה יעזור לך אם תעשה תשובה? לא, זה לא קשור לזה, אתה רואה? זה לא קשור לזה. שאלה מצוינת, נדבר עליה, אבל זה לא קשור לזה. ידעתי, זה תמיד חייב לבוא השאלה, זה מאוד רגע. אולי היית מבין מה זה תשובה, היית מבין מה היא שואלת, אבל לא משנה. עוד נקודה אחרונה בשכל, אז אמרנו, השכל תמיד מה שואב אותך למוכר, ולשכל הוא תמיד הדבר הכי מוגבל עלי אדמות. אתה לא מסוגל לחשוב על משהו שאתה לא מכיר. אתה חייב להכיר אותו ואז לחשוב עליו. אתה לא יכול לחשוב על משהו שאתה לא מכיר. רק אחרי שהכרת אותו, הצלחת לחשוב עליו. מתוך לכל התכונות האלה של השכל, דרך אגב, השכל זה הדבר הכי טוב שיש, הבנתם? ועכשיו תבינו שאם אתה אדם, ואפשר לזהות את האנשים האלה, אם אתה אדם שעיקר בניינו הוא השכל, אם אתה אדם שעיקר כוחו זה השכל, הוא עובד לפי השכל, איך אנחנו נפגוש אותך? אתה יכול לזהות לבד, עכשיו תעשו לבד את התרגיל הזה. עכשיו אתה רואה בן אדם שהוא בספקות, אתה מבין שהוא פה. אתה מבין שהשכל זה כלי מאוד משמעותי אצלו. אם אתה רואה אדם שעובד לפי תבניות, אתה מבין שהוא פה. אם אתה רואה אדם שלא מסוגל להשתחרר מדעה כלשהי, הוא תקוע איתה, הוא לא מצליח, הוא גם מפחד לאבד אותה. הוא פה. אם אתה רואה אדם פחדן, אתה יודע שהוא פה. אם אתה רואה אדם שהוא כל הזמן בחרדה פנימית כזאת, מה יהיה ומה יקרה אם אני לא אצליח, לא, בחוץ הוא לא יגיד כלום, אבל כל הזמן שם, זה פה. אם אתה רואה אדם בלי ביטחון עצמי, הרבה פעמים זה פה. למה זה פה? כי השכל, למה אין לו ביטחון עצמי? כי השכל מכיר ספק כל רגע במישהו. ספק רגע אולי אתה לא שווה, ואולי אתה לא פה, ואז הוא חייב לייצר את הגאווה, כי הגאווה מסתירה לו את כל החולשות האלה. ואז הוא חייב לייצר אולי את המרחק הזה, כאילו, שאומרים את המרחק, אני זאב בודד, כן? אני זאב בודד, כי הוא כל היום מחול במחשבות מבפנים. הוא עסוק בלהיות זאב בודד. ולכן הוא שומר על הפרסון הזה ככה, במרחק ככה, שלא, כי אז אין מגע איתו, אי אפשר לגעת, כאילו, יש מחסק ככה, שלא צריך להגיד, אי אפשר להגיע באמת למקום שלו. שאלות על השכל, אני רוצה להתקדם במהירות. מה? זו, אמרנו הראשון, אתה מטיל ספק כל הזמן. מטיל ספק. שתיים, אמרנו קר, מנוכר, נכון? אתה לא נפעל, אתה לא זה, אתה יכול לחשוב על מישהו, אתה רוצח, ואני בחוץ, זה לא כמו שהרגש עובד. שלוש, אמרנו, השכל תמיד לוקח אותך למוקם. מה? אמרתי, עבד קטן הזיכרון, אמרתי, השכל עובד על פי הזיכרון. כלומר, מה השכל עושה? השכל בעצם זה זיכרון משוכלל. הוא תמיד לוקח אותך למוכר, ועל ידי המוכר הוא נותן פשר לכל דבר. בסדר? ולכן הוא לא יכול להיות חלוץ, הוא לא יכול לפרוץ, הוא לא יכול להיות נחשוני, הוא לא יכול להיות... ואחרון אמרנו, הוא מוגבל. הוא מוגבל לסדרתיות שלו. בסדר? מה ההבדל בין השליטה לבין? קצת עמוק, כאילו, דוגמה, אם אני אתן לך לפתור איקס עיגול, אז קל לך לעשות את זה. אם אני יש לך איקס עיגול תלת מימד, זה כבר מאבד אותך קצת.
כי השכל רגיל לעבור בקווים. פתאום שזה משתנה לו קצת הכל, הוא הולך לאיבוד. בסדר? זה אותו קשור ללכת למוכר, זה קשור לצורת העבודה שלו, שהיא סדרתית. הראיתי מקודם, שבוע שעבר, מיטה לה את קין, חבל, איך הולך? לעוד רבע שכל, הוא שואב אותך כן. אין המצאה אחת שבאה מהשכל. למה כל ההמצאות של דווקא לכל ההמצאות כתוב שזה אנשים שלא הצליחו לשבת בכיתה, לא הצליחו ללמוד, ועוד אין אחד שישב ועשה אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד שווה, הנה המצאה. אין ממציא אחד כזה. אוריקה! מה הכוונה? מיליוני, אני אמשיך באנלוגיה, מיליוני אנשים ישבו באמבטיה כשהמים עלו. אף אחד לא חשב על חוק הכבידה. מיליוני אנשים ישבו שתפוח נפל להם על העץ. זה לא בדיוק הסיפור. אבל לא חשבו על חוק המשיכה. מיליוני אנשים ראו ספינות נוסעות ברציף. אמר פה, נכון? מה כאילו עם הספינה? לא פה הארץ הגול. לא בדיוק. לא בילה מהספינה. שכדור הארץ הגול. מיליוני אנשים, אנדרי ביי עם הטלפון, או אדיסון עם המנורה, מיליוני אנשים, אף אחד לא. זה לא קרה לו בתהליך שכלי סדרתי. ולהפך, לרובם קראו משוגעים. לרובם אמרו לא יוצא מזה כלום, ואחרי זה כולם רצו להשתחרר. להפך, הם היו אנשים, אני חייב להגיד, שהיה להם כוח אחר. אחרי זה, הם ידעו להשתמש בזה. אבל צריך להיות פה משהו מעל זה. שעוד רגע נדבר על הפעמים. כן. יש המון המצאות אבל שבאו מפסרון כאילו, עושה לי משהו, אז לא שמעתי? יש הרבה המצאות שהגיעו מפסרון של בני כאילו, אני לא יכול לתקשר עם אדם שאנחנו אופן 20 קילומטר, אבל יחצי משהו. כן? לא ידעתי, אני חושב ש4,500 שנה העולם היה חסר לו לתקשר עם מישהו מרחוק ולא הצליח למצוא פתרון. כי? כי מה? אבל הוא רצה עכשיו. מה? ושלח יונה. לא, אבל הם גם היו יצירתיים 4,500 שנה. הם לא מבינים אפילו, כי עד היום אנחנו עוד לא הגענו לגאונות של היוונים ושל המצרים. הם היו הרבה יותר, רק זה משהו אחר לגמרי. וכנ"ל, כולם רצו שיהיה אור ולא רק נר, או את התותח, או את הדינמיט, או את ה... זה לא מחוסר, כן. אני יודע איך אם השכל עובד על פי הזיכרון, אז אנשים יכולים להקים סטארט-אפים שעד עכשיו לא קיימים. לדוגמה, אנשים מסוגלים לחשוב על מסך מגע, שזה משהו שלא קיים עד אז בעולם. אבל... זה תבנית כזאת שהוא בונה על המחשב. וכשאנשים רצו ללכת למסך מגע, מה אמרו להם? לא משנה, אבל איך הוא הגיע לזה? על פי השכל. השכל שלו לא עובד על פי זה רוצה לומר, זה לא על פי השכל. על פי השכל כולם אמרו. על פי מה? אתה יודע מי החברת פלאפונים הכי גדולה לפני 6 שנים הייתה? מוטורולה, נוקיה. נוקיה. כשרצו לצאת עם מסך גע, נוקיה לא רוצה ללכת עם הטכנולוגיה, כי אמרה לא יוצא מזה כלום, אין סיכוי. ואפל הלכו על זה. כולם צחקו על אפל, אמרו שהיא קוברת את עצמה. אבל איך אפל הגיע לזה שצריך לשים מסך מגע? אני אתן לך לקרוא, תראה שזה בכלל לא מגיע לשם. אחרי הידיעה הוודאית שהייתה לו, הוא רתם את השכל הזה. לא ידיעה אם זה הצליח או לא, המחשבה בכלל לעשות דבר כזה. איך דה וינצ'י יכול לחשוב לפני 500 שנה על צוללת? בסדר? אם זה משהו שלא קיים, איך הוא יכול כאילו לחשוב על דבר כזה? אתה שם לב שזה לא הגיוני לא בשכל? אבל הוא חשב על זה בשכל. לא, בשכל הוא חשב איך לעשות את זה. אז איך הוא הגיע לזה? מאיפה זה הגיע לו? בסדר, נגיע, רק אמרתי, זה לא בשכל, יש כמה פה. טוב, אתם רוצים לדבר על דמיון. רגע, נגיע לזה. אתה מבין שהוא ראה עוד משהו. הוא העיז לדמיין מה שאחרים לא דמיינו. אבל זה גם לא דמיון. עוד רגע. השעה 11. כמה אנחנו יכולים? כי אני רואה כל רגע מישהו קם לי והפיצות החוצה. בואו נמשיך רק עוד תמונה אחת, ושנצא פה עם משהו, כי זה לא עובד שאלות, בסדר? אני רק כדי לדלג, אני מדלג מהר לדמיון, אחרי זה נחזור לרגש. שם מדברים על דמיון, מה היתרון שלו? שימו לב שכל מה שיש בשכל הוא עשה מוגבל, דמיון הוא לא מוגבל, הוא אינסופי, אני יכול לדמיין את עצמי עכשיו ציפור, אני יכול לדמיין את עצמי מטוס, אני לא מוגבל.
מה הסכנה של הדמיון שהשכל מגביל אותו? אומרים לו, אין סיכוי, עזוב אותך, אין זה. אתה מדמיין את עצמך לוחם על ברמטכ"ל צה"ל, מוביל את מלחמת ישראל, את צה"ל במלחמת ששת הימים, אני לא יודע, עזוב אותך, אין סיכוי, אתה מי אתה בכלל שתצליח, אין סיכוי שתעבור את הגיבוש בכלל, אין? תמונה ראשונה של הדמיון. תמונה שנייה של הדמיון, נו, אחד הוא אינסופי, שתיים הוא... מה? הוא יצירתי, נכון, נו? הוא לא מוגבל, אמרנו, אינסופי זה לא מוגבל. נשאל על מה שאנחנו מכירים. מה? הוא בדיוק מה שאתה רוצה, הוא מגיע ממקום פנימי, אתה לא מדמיין משהו שאתה לא עושה. מה? לא מציאותי, אמרנו. זה על הצד של... אני רוצה עם זה, מה? הוא משקף את הרצונות כאילו? כן, ברור, או את הפחדים. זה אותו פחד של רצון. אבל עכשיו בוא נגיד מה החיסרון שלו. בקצרה, מה החיסרון שלו? ככל שהדמיון... מה? גם עם דברים מוכרים. כן? גם עובד עם דברים מוכרים. נכון. זה כשהדמיון משועבד לזה. יש שלושה סוגי דמיון, יש כמעט לעומק של הדמיון. יש דמיון שהוא מתחת לשכל, יש דמיון שהוא בתוך השכל, זה הזיכרון, ויש דמיון עליון, זה הנבואה. נבואה זה דמיון. הדמים אל חי. זה דמיון עליון, שהוא לא מוגבל. אבל החולשה הגדולה המרכזית של הדמיון... הגיע בתור דמיון. זה לא חולשה, זה לא בעיה. דברים המציאות והוא לא. זה לא מטריד אותי שאתה רואה את המציאות הנכון. החולשה המרכזית של הדמיון זה שמי שחי בדמיון יש לו הרבה פחדן. כל הפחדים בעולם זה דמיונות. כל הפחדים של האדם בעולם מגיעים מדמיון. מה זה פחד בעצם? תדמיינו איזה פחד שאתם רוצים. זה מה שעלול לקרות, לא באמת. שהתקרה תיפול. אני מדמיין אותה. פחד גבהים, פחד ממקומות סגורים, פחד מלמות. אני מפחד שיש מחבל מעבר לדלת. כל הפחדים בעולם זה דמיונות. אין פחד אמיתי. כן. זה לא כלול אבל בקודם? אבל פחד זה למשל, אני מפחד עכשיו לגעת באש, כי השכל שלי יודע שאם אני אגע באש, זה לא יעשה לי טוב. אז אני מפחד. אני מפחד עכשיו... זה לא פחד, זה זהירות. זהירות. זה בא מתוך פחד. שברת דוגמה. זהירות שבאה מתוך פחד. מה? זהירות שבאה מתוך פחד. לא. אני בחרדה לכם, עוד רגע יעוף על הגץ, עוד רגע יעוף על הגץ, עוד רגע נשרף כולנו, עוד רגע יעוף גץ על הקיר שזה אחד יגע לזה, והבגדים שלי דלקו ולא יודע מה לעשות. שם לב? שני אנשים ילכו עם מחבת רותחת. נתתי את הדוגמה הזאת שבוע שעבר. אחד יגיד, זה רותח, לכן אני נזהר, אני מפחד אבל אני נזהר. עוד, זה קופץ עליי, עוד, זה קופץ עליי, זאת. אמא, זה קופץ עליי, תקרא זימי, זה קופץ עליי. זה לא מגיע, למה? כי אחד אומר, זה מחבת חם ולכן אני נזהר, אחד אומר, זה מחבת חם ולכן זה עוד רגע נשפח עליי. זה הדמיון. הוא דמיין שזה כבר נשפח עליו. בסדר? שני אנשים הולכים בטיול, שניהם כואב את הרגל. מכיוון שכואבת לי הרגל, אין סיכוי ואני לא אעלה את העלייה, ואז יכאב לי במגע, ואז יהיה לי גם זה, ובטח לא יהיה פה לישון, ובטח לא יהיה... הוא כבר יוצר לעצמו תבנית ענקית, עכשיו אין סיכוי שהוא ימשיך בכלל. כי הוא יצר לעצמו מסכת שלמה, למה אין סיכוי שהוא יעשה משהו. אתה נכנס לגיבוש, נכנס ליום סיירות, רגע, עוד רגע, ואין לי סיכוי. הנה, המגבש מסתכל עליי ככה, בתוך אני לא סיכוי להתקבל. ואין לי סיכוי, הנה, עכשיו הגעתי חמישי, עכשיו מגבש מגבש, מסתכל עליי, לא. איפה אתה? מעצמונה. אז אתם התאמנתם הרבה. טוב, בסדר, אם אתה מעצמונה, בסדר. עכשיו אין לי סיכוי, עכשיו אין לי סיכוי, אבל לא משחק איתך. ואין לי סיכוי, ופעם אחת אתה מגיע שלישי, אז הוא אומר לך, אני רואה שנחלשת. טוב, ואין לי סיכוי. הדמיון מתחיל לרוץ, הוא מחליש אותך. כן. אבל אם לא גם פעם אתה יותר זהירות. זה מדברים שונים לחלוטין, זה לא פשוט. כן, לא, אתה אומר... אם לא היית מדמיין שעוד רגע השם נכבה, נשפח עליך לא היית זהיר. נכון. לא נכון. זאת אומרת, אם לא הייתי מדמיין שעוד רגע מחבל הורג אותי, לא הייתי מנצח מחבלים. לא קשור. זהירות ופחד זה יצירה, אחד יוצא מהסבל, אחד יוצא מהדמיון. כן. כן. תראי לתם, עושה פחד. למה יש לפחד ממשהו? מה? שמת לב? דמיינת אותו כבר. למה יכול לפגוע בך? ברור שהוא לא יפגע בך. רגע, אם אני לא מפחד מתחבא, מה, אתה מזדהה ממנו? לא, ברור. דמיון זה סוג של... אבל הגאות גם מזה שאני מפחד שהוא יפגע בי. אני לא מפחד שהוא יפגע בי. אני הולך להרוג. לפני
בשביל להרוג יהודי? לא. רגע, אם נגיד, תבוא לך מחבל מולך. אם זה היה בך פחד... אם יהיה לי פחד... אימא'לה! לא, אם אין לי פחד אני שולף את האקדח. אם יהיה לך פחד, אתה יודע שלא כדאי לך לבוא מולו, אולי תבוא מאחורת... זה זהירות. מי שיש לו פחד הוא היסטרי. חברים, מה עושים? מה נעשה? איך נעשה? לא ראית אנשים באירועים? מה קורה? מה אנחנו כולנו מתים? יהרגו את כולנו! באים עוד רגע, שוחטים את כולם! הוא מפריע לך לעבוד. זוז, זה להרוג אותו. לא, תבינו, זה הפוך על הפוך. היית פעם באירוע שנופלים פצמרים? כולם, יהרגו את כולנו! מה נעשה? מה קורה? עוד רגע, כולנו מתים! למה אמבולנס לא בא? למה? עברו 2 שניות. למה? איפה? להפך, הוא רק מפריע לך, כי הפחד כבר מכניס אותו להיסטריה. הדמיון זה סוג של... כל אדם רוצה לדעת מה יהיה, אז הוא לפי דרך הדמיון. כל אדם רוצה לדעת מה? מה יהיה. למה? כי ככה הוא ירגוע יותר, ככה הוא ירגוע יותר. כן, אבל... לא שמעתי, כל אדם, אני רוצה להגיד לו משפט הפוך. כל אדם רוצה ליצור את מה שיהיה. נכון, כל אדם רוצה... לא. אתה רוצה להשפיע על מה שיהיה. לא מה שאמרת. למה? למה אתה רוצה לדעת מה יהיה? זה... אבל כאילו... אין פחדים בעולם! הרצון הזה... הדמיון כאילו זה... זה הכלי שלך כדי לדעת כאילו מה יהיה. זה הכלי שלך... אז יש בזה משהו חיובי, אבל... אתה רואה את זה כמשהו חיובי, אבל כביכול זה מחליש אותך. כן, אבל אז תדמיין משהו חיובי, למה אתה מדמיין משהו שלילי? זה גם משהו אחר. לא, זה בדיוק הנקודה. למה? אני לא יודעים מה יקרה, עוד רגע יגיע מחבל, תהיה לו מעצור, ואז ניתן לו פרח, הוא יתחרט ויעשה תשובה, יתראה. אבל אתה רוצה לקחת את ה... למה לא? כי אתה רוצה לקחת את הדבר הכי קיצוני ולדעת איך להתמודד איתו. לדוגמה, אתה לוקח את הדבר הכי קיצוני כדי לדעת איך להתמודד איתו, ככה אתה מתמודד איתו הכי טוב. לוקח את הדבר הכי קיצוני בדבר, ככה אתה... עם התרחיש הכי קיצוני, ככה... נו באמת, איפה אתה הולך לקבור את אבא בן? איפה מה? איפה אתה קובר את אבא בן? רגע, זה לא יכול לקרות? לא, אני אומר לך... זה יכול לקרות? למה אתה לא נערך לזה? יש לזה עוד זמן. מבודוזה. תאונות דרכים קורות. מנסה, אתה רואה, אני מנסה ליצור את זה. אתה פחדן, אתה בורח מהמציאות. יכולות לקרות תאונות דרכים? יכולות. התחלת להתארגן? לא רק... כמעט! זה דברים שאתה לא רוצה. אתה בורח! כן. נראה לי מה שהוא התכוון זה שבן אדם, חלק מהפחד זה לא רק רע. הדמיון זה אתה הדבר. יכול לפחד ואתה באמת בשביל כאילו, הפחד גורם לך להמציא לך אמצעי זהירות. אתה מדמיין משהו מפחיד. לא, אתה מדמיין את המשהו המפחיד הזה ואז אתה מדמיין את האמצעי, אז אני אגיד ככה, זה שהשכל כדי לדרבן את עצמו קיבל את זה קצת בפחד. אתה אדם רציני, אתה אדם רציונל, כדי אני אגיד לך שתהיה זהיר באמת מהמחבט, והוא אומר וואלה זה יכול להישפך עליו. אבל זה לא באמת דמיון. אתה מדמיין את העתיד, אתה מדמיין שזה כן יישפך עליך בשביל לדעת איך זה לא יישפך עליך. אני מנסה לנתח... איך להתמודד עם זה. אני מנסה לנתח פה, חברים, בואו נסיים במשפט הזה כי אני רואה שקשה. אני מנסה לנתח פה מה קורה שהתכונה הזאת היא התכונה השלמת. מה קורה שהתכונה הזאת היא התכונה השלמת. עכשיו אתה רוצה להגיד לי, יכול להיות ששניהם ביחד. אני מסכים איתך, זה הכל פחות חיצוני. כי השכל מיד מצמצם את הדמיון, הוא לא תירגע, אדון תירגע. הבנו, דמיינו, תירגע. בסדר, אבל אנחנו עכשיו רוצים ללמוד, אנחנו מנתחים תכונה. עכשיו אתה מבין שאם אתה גם בזה וגם בזה, אתה מבין, יש לי דמיון רציני, אבל השכל מספיק חזק כדי להשתלט עליו. מתי שהשכל לא יהיה מספיק חזק, אז הדמיון יקריס אותך. אבל עכשיו אתה יכול לנתח את האישיות שלך עצמך, לדעת איפה אתה נמצא. רגע, יש עוד שניים. בסדר, זה לא סיימנו, אבל את העיקרון הזה צריך לדעת מה שיש רק דמיון. דרך אגב, ככל שאדם נותן לדמיון שלו מקום, כלומר, ביום-יום הוא חי המון ויזואליה, המון סרטים, המון זה, המון מדיה, המון זה. הוא לאט לאט יותר נותן לדמיון שלו בסיס הרבה יותר גדול. הוא הופך את הדמיון לדבר המרכזי בחיים שלו. הוא הופך את הדמיון לדבר המשמעותי ביותר, והוא נותן לו כלי יותר חזק מהשכל. אחרי זה, גם אם הוא לא ירצה השכל, גם אם הוא ירצה השכל לא יוכל להשתלט עליו. ואתה יכול לבחור בעצמך לשלוט על הדמיון?
אם לא בנית תומכות? אם בן אדם ראה באמת הרבה סרטים כמו שאתה אומר, והדמיון שלו התפתח בטירוף, והוא קלט שהוא עשה טעות. עכשיו, הוא צריך להתחיל לעשות, כמו שדיברנו מקודם, הוא נעלם לי משם. כמו שדיברנו מקודם על תהליך של תשובה. מה זה תהליך של תשובה? איך אתה עכשיו מבין, זזנו לפה, עכשיו צריך לעשות טיפוס. לאכול כן... כן, הכל אפשר לתקן. אם אי אפשר לתקן, השיעור מיותר. מה, להגיד לו מה אנחנו פוגעים? אם אי אפשר לתקן, השיעור מיותר. כל הזה בא לנתח את המצב, ואז נתחיל לתקן. ערב נפלא, חברים.